היי, כאן אלי, מייסד דרך הדרקון לבריאות ולעוצמה. עד סוף הסרטון תגלו מה הסוד של המאסטרים הסינים שהופכים להיות חזקים יותר ככל שהם מתבגרים. וכיצד גם אתם יכולים בהשקעה של 15 דקות בלבד בכל יום. לפני 6 שנים עברתי תאונת דרכים. זה היה בשעת בוקר מוקדמת. עמדתי ברמזור אדום בצומת בית קמה. הנהג ברכב שהיה מאחוריי לא שם לב שיש רמזור, נכנס בי במהירות ועיף אותי קדימה. למזלי, לא התנגש ברכב נוסף. לאחר התאונה חוויתי כאבי גב חזקים עם הקרנות לרגל. היה לי קשה ללכת ולעשות פעולות יומיומיות רגילות. הכאב ליווה אותי בכל רגע. התחלתי ללכת לטיפולים שונים כדי להיפטר מהכאבים. הטיפולים עזרו, אבל הכאבים כל הזמן חזרו. הרגשתי שבכל יום שעובר אני מרגיש פחות ופחות חזק. אבל לא נתתי לייאוש להשתלט עליי והחלטתי למצוא דרך אחרת. הבנתי שאני לא יכול לתקן את עצמי על מיטת הטיפולים באותו אופן שבו טיפלתי ברכב שלי. אני אדם שלם, וכדי להגיע לריפוי מלא אני צריך גישה אחרת. חיפשתי גישה שתיתן לי מענה שלם גם לגוף וגם לנפש. שיטה שבה לא אצטרך להשקיע הרבה שעות ואוכל לשלב אותה בשגרה היומיומית, בלי להתאמץ יותר מדי ובלי להפוך את הריפוי לנטל. שיטה שמטפחת הרגלים של ישיבה, יציבה והליכה נכונה. כדי שלא יהיה כמו אותו בחור ששואב מים מהבאר ומוביל אותם בדליים עם חורים. והכל בגישה שמעצימה את כוח הריפוי הטבעי ולא משאירה אותי תלוי בתרופות או בטיפולים יקרים. כמי שמגיע מעולם אומניות הלחימה הסיני, היה לי ברור שהתשובה נמצאת שם. זיקקתי את העקרונות של התרגילים, שלפיהם עובדים המאסטרים הגדולים, לתוך שיטה פשוטה שכל אחד יכול ליישם. עד היום כבר לימדתי מאוד אנשים לעזור לעצמם באמצעות דרך הדרקון, השיטה שפיתחתי. החל מהאנשים שחווים כאבים קלים בגב ובצוואר, ועד לאנשים שקשה להם לתפקד בגלל בלטים ופריצות דיסק, עם הקרנות לידיים ולרגליים. אני רוצה לתת לכם גישה לדרך הדרקון, ולכן הכנתי קורס אינטרנטי שכולל תרגילים נבחרים שיתנו לכם הקלה מיידית מהכאב ויחזירו לכם את החיוניות. כל מה שעליכם לעשות בכדי לקבל גישה להדרכה ולהתחיל לטפל בעצמכם כבר עכשיו, ולהירשם בתיבה למטה, והשיעור בדרך אליכם. אני רוצה לספר לכם שהיום אני בן יותר מ-40, ויש לי כוח יותר מאשר שהייתי בן 20. המורה שלי בן יותר מ-60 והוא הרבה יותר חזק ממני, וכשהמורה הסיני בן ה-80 של שנינו מגיע לארץ, הוא מקפקף אותנו בלי בעיה. אז אם גם אתם רוצים להיות יותר חזקים ממה שהייתם לפני 10 שנים, תירשמו פה ואחכה לכם בצד השני. להתראות.